טוב, נדבר בפרשת השבוע, פרשת תרומה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומר הרש"י, מה זה ושכנתי בתוכם? בתוכו של כל יהודי ויהודי. לא כתוב ושכנתי בתוכו. בתוכם. בתוכם הכוונה היא בלב של כל יהודי. מי עושה מקדש? היהודי עושה מקדש. איפה אני עושה מקדש? אין לי כסף, אין לי כל זהב, אין לי מה, איפה אני בנה בית המקדש? ועשו לי. היום אני יכול לעשות בית המקדש? אומר התורה, אומרת התורה, כן. אתה יהודי, אתה יכול לעשות מקדש להשם. איפה המקדש? איפה? דוד, ואין חלינו, איפה תשים אותו? אלא רבותיי, המקדש הוא מעשה השם כהן מידיך. המקדש הוא בלב. לב של כל יהודי, זה מה שכתוב ושכנתי בתוכם. בתוכו של כל יהודי, זה המקדש. לכן כתוב וציפית אותו, זהב טהור, מבית ומחוץ תצפנו. ועשית עליו זר זהב סביב. מה זה מבית ומחוץ? יהודי צריך להיות זהב. אשכול זהב, דוד. זהב, זהב נקי, מבית ומחוץ להיות זהב. להיות כל כולך זך, על לימידות שלך זכות, גם אם בפנים. בן אדם, לפעמים מבחוץ, עושה חסדים, וואי וואי וואי, הבן אדם הזה, חבל על הזמן. אבל בפנים, כן לתור עקוב. פוגע בזה, עושה דברים, ואצל אשתו הוא בא לבית, הוא מצער את אשתו, מצועק, ועושה וזה וזה, לא מתנהג יפה. אבל בחוץ, וואי וואי וואי, זהב. זה הבן אדם זהב, זהב, איזה לב זהב, עוזר לכולם, נותן לכולם, תקחו, תשתו, תעזרו, מי צריך עזרה, מי צריך צ'קים, מי צריך זה, הכל. איי, וכולם אומרים, תשמעי, גברת, בעלך, מותק, מותק, בובה של זהב זה, איזה זהב, על מי? בעלך, מלאך, מלאך. היא אומרת להם, אולי, אולי הוא מלאך המוות. מה? בעלך זהב, מלאך. חלקה, יש מלאך. חבדלה, כאן, בוא תראה בבית. בוא תראה בבית, מה? מה קיישילה? אלכוס, מה קיישילו? מה קיישיל? צלחת, מה קיישילה? מה כאן הקיישיל? לא, לא, לא מרים צלחת, לא כוס, חבדלה, כאן, לא. תעשי, תעבדי, אין לי כוח בשבילך. איזה מילים הוא אומר לי? מלאך, אי, מלאך, עבדלו, אנא. עבדלו, מלאך, מה לי? אי, עבדלו, איזה מלאך יש לי בבית. מלאך המוות. יש מלאך המוות. הוא עוזר לכולם, נותן לכולם זורי כסף, עוזר בזה, אצלך אישה על מנה. כן, לכולם. זה נקרא מבחוץ, אבל מבפנים הוא רקוב. לכן אומרת התורה הקדושה, מבית ומחוץ תצפנו בזהב טהור. היהודי הוא דומה למנורה, היהודי דומה למה? לארון, מבית ומחוץ. למנורה, המנורה היא אור, מאירה. מה צריך לעשות למנורה? כפתור, פרח, גביע, תהיה, הכל תהיה, תהיה כמו פרח, אבל פרח, לא פרח נובל. תהיה פרח, או, איך אומרים? ורוד. איך אומרים ורוד? וזה, אומר, אורד, זה, ורד, ורד, נכון? ורד, יעני, ורוד, זה נקרא פרח, יהודי צריך להיות מבחוץ, פרח, גביע, מה זה גביע? כוס, גם תהיה מקבל, אל תהיה רק לקחת, תהיה גם כן מקבל, מוכיחים אותך, מוכיחים אותך, תקבל, אל תהיה רק נותן, לא, למה, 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 גם כשהוכיחו אותך, תדע גם כי לקחת. תהיה פרח, גברי, הכפתוריה ופריחה, ממנה יהיו. אתה כל כולך צריך להיות מנורה טהורה, מזהב טהור. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תעשה מנורה, מקשה זהב, ירחות ופרחים, ומקשה, הכל, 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 במקשה אחת, מיציקה אחת. איך אפשר לעשות יציקה אחת? את הפרחים, את הגביעים, את הכוסות, את הפתילים, את הכוסות של הנרות, והרגליים, והעמוד, הכל יציקה אחת. איך אפשר מיציקה אחת, דוד?
איך יש שם יציק אחת? היי רבותיי, שימו לב, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא יודע איך עושים מנורה. הקדוש ברוך הוא הראה לו, מה בעין? עין, מנורה של אש. הראה לו, מנורה של אש. הבנתי. כזאתי לעשות אש, מאש, בסדר, הבנתי. מה כתוב פה? הקדוש ברוך הוא הראה לו, מנורה של אש? מה יש? מנורה של אש, אתה הבנת יעני מה אנחנו עושים? מה הבנת? אלא רבותיי, יש כאן סוד גדול. כשאדם עושה מצוון, כשאדם עושה מנורה, כשאדם רוצה לעשות רצון השם, השם ציווה אותו, אני בא לעשות לשם שמיים מנורה, שמו שהשם ציווה. לוקח את הזהב, מציח אותו, שם אותו בתוך האש, ומחכה שהאש תתיח אותו, וככה אני ארצה את הזהב. השם אמר, אני עושה. אבל איך תעשה? מה תעשה? איך תעשה? מה? אני עושה מה שהשם אמר. ופתאום המנורה מתחילה כבר להירקם ולהיות מנורה. מי עשה את זה? הקדוש ברוך הוא. אז למה אמרת אני משה רבנו? אלא משה רבנו מתחיל. אתה תתחיל. יהודי, אתה לא צריך לגמור הכל, לא צריך לדעת את כל העולם, אבל תתחיל במצווה. הקדוש ברוך הוא כבר יעזור לך לגמור. אדם אומר, שמע, איך אני אתן כסף למצווה, לצדקה? איך אני אתן כסף לישיבות? איך אני אתן כסף לכולל? מה אני עשיר? אתה תעשי מה שאתה יכול. אתה יכול לתת 100, 150, 100. תיתן, אתה יכול, תיתן. זה הקדוש ברוך הוא כבר ישלים. את השאר, מה שצריך, הקדוש ברוך הוא ישלים לך. אבל אדם לא יגיד, שמע, אין לי, אני לא אתן כלום. לא, תיתן, תתחיל. אתה יכול לבוא לבית כנסת חצי שעה, אתה יכול ללמוד חצי שעה, 5 דקות, אתה יכול 5 דקות? תעשה 5 דקות. תלמד 5 דקות. הקדוש ברוך הוא כבר ייתן לך כוח, אתה תשאר כבר 10 דקות, רבע שעה, ופתאום לא תרגיש את הזמן. אבל אל תגיד, אני לא אתחיל. תתחיל במצווה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תתחיל, תעשה. הקדוש ברוך הוא כבר יקים את המנורה. אותו דבר היה במטבע של אש. שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שזה ייתנו. מה זה זה ייתנו? הראה לו באצבע, יעני כזה, הראה לו מטבע של אש. הרי מה זה מחצית השקל? מאיפה אני יודע כמה זה? כמה זה? הקדוש ברוך הוא הראה לו מטבע של אש, אמר לו כזה ייתנו. הבנתי, בסדר, הבנתי כמה לתת. מה הבנת? מטבע של אש, מה הבנת? אלא משה רבנו הבין, כשאדם נותן מטבע, וכשאדם נותן צדקה, וכשאדם עושה מצווה, עושה אותה מכל האש, עושה אותה בחום, עושה אותה באהבה, עושה אותה לשם יחוד קודשיו בריחו. והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידה מכולן עלינו, אני בא לעשות את המצווה. הוא אומר, זה המטבע שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל כמה נתת? לא יודע כמה נתתי, 0.5 שקל, 1 שקל, 20 שקל, לא יודע. אבל עשיתי את זה, רציתי רצון השם, רציתי להתקרב, רציתי לעשות... אומר הקדוש ברוך הוא, זה האש, זה המטבע. כזה אני רוצה! כמה באמת היום המטבע דוד? של המחמחת של השקל, 25 שקלים. לפי 9 גרם כסף טהור, עם המעם ועם הזה, יוצא לך 25 שקלים. כל יהודי וכל יהודייה לתת מעל גיל 13 מחצית השקל, זכר המחצית השקל, כשהיה בית המקדש היה קיים. היו נותנים את הזכר המחצית השקל, היום אין לנו בית המקדש, אין לנו קורבנות, אבל התורה מחפרת. כשאדם לומד תורה, זה במקום קורבן. הקדוש ברוך הוא מקבל את התורה הזאת כמו שהקריבו קורבנות. לכן כשאתה נותן את זה לאברכים, אתה נותן את זה לעמלי התורה, אתה מקיים את המצווה של זכר למחצית השקל שצריך לתת לפני פורים. היום אנחנו בראש חודש אדר, והיום המצווה כבר להתחיל לתת בעד כל ראש. עליי, על אשתי, על הילדים, כל ילד וילד, 25. אם זה ילדים קטנים, לא חייב לתת 25, אם קשה לו, 10 שקלים, 5 שקלים על כל הילדים הקטנים, אבל שייתן על כולם. יהיה רצון שזכינו השם, שנזכה לפדיון נפש, ונזכה לקיים את מצוות השם באש, בשמחה, וכל מה שנעשה, נעשה לשם שמיים, וכן יהיה רצון לומר אמן.